אסביר לה כאן אם בקוע בלעברית. קעה. קעה, כאן אומרים קעה. קעה. תאמר, ואיך אומרים את תאמר? תאמר, בתפוח בסוכר הזה. תאמר, כאן יעמלון עסל. הון יעמלון מה כלת בדל. כאן בסי חלון אל עסל. וחלון בו ג'וז. כן. חנה מג'וז. אפל יש נקנה. כן. וכת חדין אחי כמסעות, לא יעמד ג'וז. ما كان يخلو لا تفاح ولا راح ايه هون تكيات شوفار بس عندي شوفار اخ هاي سيح بالشوفار هاي يقع بالشوفار كايت كبر هاي يقع هيت كبر شوفار يقع كيبور ايه هون لخا كيبور يوم كيبورين كان يقول تعود عليك المسلم بالخير كل عام انت بخير هاي ما اول ما شاء كان بعيد راس السنه يقول مبارك عيدكم ולצום אומרים צומק, צומק מקבול, צומק מקבול. יעני השלום שלך מתקבל, זה רק הלהג'ה. כן. איך אומרים חג סוכות? כאן יכולים ברק עדכם, כל סננתם, בחסם בחר, וזהו. לא יעזר שם? עזרה שסנקו, כאן יכולים סלתכם חברה. היי, בלביס יכולים רעת סלתכם חברה. אנחנו נוטלע מן העיד. אבל לא היה לזה. בצאת החג, כאן יקולון, ועשניתכם חברה. כאן יג'יבון שיבולת. אנחנו רובו מוחד בלך בשיבולת, ולוקח כאילו... כנסת? לא סוף, חמטה. אה, הכי פעם. חמטה, כאן לא רחוק מליהוד. מליהוד כאן כמעט קלטים במקום אחד. כן. אז כאן יקולון, רובו בל... בלח, היי, לחמטה, השיבולת. יקולו, רסלתק חברה, כנסלן תחסם וחיר, ומברכים.